שני מדריכים. אחד, הצמחייה הים תיכונית, זה אותו אדם, אבי שבט כתב, ואחד, צמחיית המדבר. אז אם אנחנו היינו באזור ההוא, צמחייה ים תיכונית, אז היינו מחפשים את זה פה. ופה אנחנו כבר נוטה יותר לחפש את צמחיית המדבר. אפשר אתם רואים לפי צבעים. כן, אז אפשר להתחיל לחפש לפי הצבע הצהוב. פרעושית זה לא, כי אני רואה אזור התפוצה הוא ממש המדברי. הוא גם לא דומה פרעושית, עכשיו, אכיליה יכול להיות. אבל טוב, זה גם מהשיטה הזאת היא לא פשוטה. צריך להקדיש זמן ואין לנו עכשיו זמן להגדיר צמחים. זה צמחי המדבר, יכול להיות שזה מופיע דווקא בצמחי הים התיכון. טוב, קודם באופן כללי, אתם זוכרים שהיינו עד ירושלים, היינו באזור הים התיכון, הכל היה ירוק, אם שמתם לב, לא יכולתי להגיד את זה בזמן נסיעה, ותשימו לב, מרגע מסוים שעברנו את המים, פתאום הכל השתנה, והנה עכשיו תסתכלו איפה הנוף שהיינו קודם, שלמה, נבוא חורון, היה עוד ירוק הכל, נכון? ופה כבר יש פה כמעט עצים בטבע, שעצים מאוד, צלעים יש גם פה, יהודה והשומרון, אמרנו, נוצרו מפעלי, וזהו, יש פה קצת חלקות חקלאיות, יותר חם פה כבר, אז זה האזור הערבתי, זה עוד לא מדברי. אם אמרנו שבאזור הים התיכון כמות הגשמים היא בין 500 ל-600, 650 מילימטר, ממוצע רב שנתי, אז זה כבר הערבתי, כמות הגשמים היא בין 400 ל-200. כשניכנס לגבול המדבר, שם זה מ-200 ומטה. ואז נדבר גם על הגשמים באזור, מה מאפיין את הגשמים באזור המדבר. עכשיו אנחנו רואים שיש פה פריחה. זה ממשפחת המורכבים, אם אינני טועה זה קטנים, ויש לנו פה ממשפחת הפרפרניים, טילטן, בגלל שאתם זוכרים את הפרחים הפרפרניים? באחירותם, אתם זוכרים? אז פה הפרחים הם קטנים מאוד, ולכן הם מופיעים בצורה של תפרחת. מתקבצים הרבה ביחד ולמשוך להיות בולטים בשטח, והפרחים הם צינוריים, תסתכלו מקרוב, תראו שהם... משמעותי לדבורים בפרח הזה? כן, אבל יש בעיה לדבורים בפרח הזה, שהצינור הוא עמוק וקצת קשה להם צריך חדק ארוך. עם דבוריים קשים. כן, הנה יש לנו פה עוד אחד מהפרפרניים, זה שברק דביק, תיגעו בו, תנסו לקטוף פרח. דביק או לא? והמבנה הוא האופייני לפרפרנים, הסירה עם המשוטים והמפרש, אתם זוכרים את זה. בואו נראה, פה יש לנו סירה קוטנית, דיברתי עליה קודם, יוצרת שטר דחוף מאוד, שבעצם מונע, לא מאפשר לשום צמח לגדול מתחת. אמרנו שהיא מואבקת רוח והיא לא תורמת לדבורים. מבחינתנו היא סתם תופסת שטח. אלה הם הפירות שלה, ויש עונה שהיא פורחת, ואז לפעמים דבורים באות ואוספות ממנה קצת אבקה. היא מייצרת המון אבקה בגלל שהיא מפיצת אבקה ברוח. אנחנו רואים פה הרבה דגנים. מה התרומה של הדגנים לדבורים? כלום. שום דבר. הדגניים, הנה יש לנו אחד בפריחה. אתם רואים את האבקנים?
הפרחים הם קטנטנים, לא מבחינים בהם, והם מוציאים את האבקנים שלהם החוצה כדי שהרוח תישא את האבקה. יש מישהו שלא רואה? גם אבקנים היום אנחנו קבוצה קטנה. טוב, קבוצה קטנה. אז נוח, כן. אז הנה אתם רואים אבקנים גדולים, מייצרים המון אבקה והאבקה נישאת ברוח. אין להם צבע, אין להם משטח נחיתה, הם לא צריכים דבורים ולכן גם הדבורים לא נהנות מהם. בואו נרד הלאה. יש דבורה גדולה, יש דבורים יותר קטנות, יש מינים שונים של דבורי בר, יש הרבה מאוד מינים של דבורי בר בארץ. הצמח הזה נקרא לשון הפר, כי העלים שלו הם עם זיפים כאלה מזכירים לשון של פרה, ותקטפו פרח, לא יקרה כלום. יש דבורים. עכשיו, יש דבורים אבל בעיקר דבורי בר, דבורי דבש. אבל גם ראית שלנו. דבורי דבש? זה ראינו גם שנה שעברה שהיינו פה. כי הפרח הוא עמוק, אתם רואים את הצינור, וקצת הדבורה מתקשה להגיע. תגידו, אז מה, שתכניס את הראש לתוך הצינור. אז הנה הפרח, יש לו בקצה מברשת צפופה של שערות, שלא מאפשרת לדבורה לדחוף את הראש. רק החדק יכול לעבור. מה? לא, העלי כותרת הם לא חשובים, מה שחשוב. זה נפתח. כן, אבל... טוב, כשאתה קורא, בר עם חדק ארוך שהן אוהבות, יש להם יתרון יחסי פה על פני דבורת הדבש. אז הנה. אני רואה, תעקבו אחריה. הופה, היא הלכה למקום אחר. אז היא דבורה יותר גדולה עם חדק יותר ארוך, והיא עוברת מפרח לפרח, כי היא נוח לה, כן, אז זה לא דבורת הדבש, אתם שמים לב? היא גדולה יותר וגם צורת המעוף שלה היא שונה. זה לא אומר שדבורת דבש לא יכולה לבוא ולנסות. הנה יש פה פרפר של... תזוז טיפה. הופ, אתם רואים את הפרפר? פרפר אין לו בעיה של אורך החדק. הנה דבורה. יש גם דבורת דבש, ראיתם? לא, זו הייתה דבורה בר, היא הייתה... בדרך כלל אני זוכר שנתקלתי בשיח כזה רוכש בדבורי בר. אז זה דבורת בר, אתה רואה שהיא יותר גדולה זה לא דבורת דבש, היא גדולה, יש לה חדק יותר ארוך והיא מותאמת יותר ללשון הפר. היא יחידאית או שהיא גם גרה בקבר של... היא יחידאית. יש מעט מאוד דבורים חברתיות בארץ, גם בעולם הם המיעוט, הרוב הם יחידאים. טוב, אנחנו נתקדם הלאה. איפה הציוד שלי? זה ברקן. וואו, כמה חיפושיות יש. כן. מרוב חיפושיות, אני לא יודעת אם הדבורים מגיעות אליו. הוא דומה לגדילן, ראינו בבוקר את הגדילן, נכון? הוא דומה, אבל יש לו, הגדילן, יש לו תפרחת גדולה, אחת על כל גיבול. ופה בברקן יש הרבה תפרחות על כל גיבול. אתם רואים? וגם עלי המעטפת שלו הם מפוצלים עם המון קוצים, כאילו מזכיר ברק. והוא משמעותי לדבורים. כן, הוא טוב לדבורים. הבעיה היא שאין לנו הרבה ממנו. לא, יש... אם יש שטחים גדולים, אז זה טוב, אבל אם יש אחד או שניים, זה לא משמעותי. אז החשיבות היא לא כל כך. הגבולים ששם, כדי מה שראינו, איזה כחולים? הגבולים, יש שם למטה, מבט כזה. זה הטילטן. זה הטילטן. ראינו טילטן. הטילטן נותן פתחים לפעמים גדולים. יש לנו דולה מטילטן מקצוע. חותמית. כן. זיפנית. חותמית. אז רואים פרח גדול עם הרבה אבקה. לא נדבק על האצבע. בכל אופן, הדבורים נכנסות פה, האבקה נדבקת להם לגב, והן מכניסות את החדק בין עלי הכותרת ובמקום שנמצאים הצופנים. והנה פה, מה שאני כבר פתח, הכדור הזה, זאת השחלה, ובפנים אנחנו רואים כבר
את הביציות שאחר כך יהיו זרעים. אתם יכולים גם לנסות להסתכל מקרוב. אין הדבורים מה לחפש פה בכלל, אבל בחודש פברואר כשהוא בפריחה, אז הדבורים מאוד אוהבות אותו, הן אוכפות ממנו גם צוף וגם אבקה. ובזכות זה, בזכות הביקורים שלהם יש הרבה פירות. הוא לא פורח, אבל אני אזכיר אותו. זה נקרא ציון דביק. הוא מסריח. הנה, מה? יש לו ריח. זה באמת לא ריח כל כך נעים. אבל מה שהדבורים צריכים, אז הוא קיים. הוא בסוף הקיץ, באוקטובר, מוציא תפרחות. אתם רואים? זו התפרחת משנה שעברה. עם המון פרחים צהובים. והוא מאוד חשוב לדבורים. כי באוקטובר עוד אין לנו הרבה פריחה, ובאוקטובר דווקא הוא חשוב לנו כי אז הריבוי והפיצולים והגידול מלאכות, הוא גורם להתאוששות של הכוורות לקראת החורף, אחרי התקופה של הקיץ הקשה, ביולי-אוגוסט. אז זה ציון דביק, תזכרו באוקטובר פורח, בסוף הקיץ. אני שמה בסופו של דבר מים. מים עם קצת דבש או עם קצת דונלד ונצלח. מה? מה שעברה הם זה מה אכלו לנו שמביאו כאן. מה שעשינו, והדבורים לא נכנסות. בדיוק, זה מה שרציתי. באמת, מה שאנחנו עושים זה אנחנו שמים, כשיש לי חשש שהדבורים גם ייכנסו, אז שם עכשיו רשת העלימה. אז הדבורים יכולות לצאת להצבעות שלנו. מהצדדים. אני למעלה. אז לקחתי, עשיתי, בשביל לקחתי כמות ישנות שיצאו מכלל שימוש, שמתי רשת הנמל למעלה. תביא עוד עיתונים. לא, את המלכודות האלה זרקו בבקעה. החליטו שבבקעה אין יותר צורות, זרקו אותם. אז אנחנו אספנו אותם. כנראה. יפה. לא, אין בבקעה יותר. השאלה היא אם זה בקיץ האחרון, תפסתם צרעות עם זה? המון. מה שמתם כפיתיון? המון צורות. מה שמתם כפיתיון? אז זהו, אז בסוף העונה אנחנו שמים את הדבש. ובהתחלה אתם שמים בשר? אני לא יכולה לשים בשר, לפי אז באות החיות הבר. יש פה חיות בר. כן, בשר אני שמה, אני הראיתי להם צנצנות שתלויות פה על העצים, אז זה באלה רק אני יכולה. מורל. אבל איך תופסים את הצרעות שם? לא, שמים רעל. לא, שמים פיתיון עם רעל. איזה רעל אתם שמים? צריך לשים פרונט ליין. אנחנו עוד לא, כאילו, איבדנו את הבקבוק. רגע, פרונט ליין זה של כלבים, לא? נכון, זה של כלבים. לא רק זה. אני קונה את זה בארגזים בשבילה. מה? אשתי מטפלת בכלבים, אז אני קונה את זה אבל זה לא ברור שכל מה שנשים. כי שאלתי באמת את המדביר פה של המועצה, כשאנחנו מוצאים, כן, אני קוראת למדביר של המועצה והוא בא והורג אותו. שאלתי אותו איזה חומר מתאים לצרעות, והוא אמר שדווקא החומר הפעיל שבפרונט ליין הוא מאוד מאוד טוב להריגת צרעות. זה גם החומר שהוא משתמש בו, לא כל חומר. אז בגלל זה כנראה הפנו אותנו מראש לפרונט. כן, אבל תראי, אני השתמשתי לפני 30 שנה או יותר באופיגל, שזה חומר הכי... זה מה שיעשה השם. ברעילות נמוכה לבעלי דם חם. והיה לי אותו בגלל שהייתי שם על הכלב. אז שמתי אופיגל כפית בכניסה של הקן וזה מחסל אותה. זה חומר עם סיכון נמוך. היה תקופה, זה היה ב-74 או 75, עבדתי כאנטומולוג של חיל רפואה, אז השתמשו אז בצבא בברומקס. אז הייתי יוצק טיפה ברומקס לתוך ה... רגע, תרמולוג? אנטומולוג. ג'וקולוג כזה? אנטומולוגיה זה מדע החרקים. אז עסקתי בכל הבעיות החרקים בחיל רפואה, כל המשרדים. אז זהו, עכשיו אני רציתי לשאול אתכם, לא את הבעלים. עכשיו עוד לא. הם אמרו שהם שמים פיתיון של דבש למטה. אז מה קורה עם הדבורים שנכנסות? הדבורים גם נמשכות. אז הן יוצאות מפה בדיוק.
ואחרי שכבר נכנסו פה כמה צרעות, אז הם כבר מרגישות את הקרבה של הצרעות, הן גם לא באות כל כך לדבש, הן בכלל לא נכנסות. אז אפשר להשתמש בדבש. למה חשוב להשתמש בדבש? כי לקראת סוף העונה הן כבר מגדלות פחות ולד, והן זקוקות פחות לחלבון. אז הן לא כל כך, הן פחות מחפשות בשר כמקור חלבוני, והן יותר מחפשות דבש כמקור אנרגיה. על הצרעות עכשיו. כן, על הצרעות. אז לכן בסוף העונה... פיתיון היה למטה. איך שמתם לב? אז פה שמתם על מים, יפה. יפה. אז פה הפיתיון היה מים, כי בקיץ הצרעות מחפשות מים. מה זה בפקקים האלה שם? זה סתם? שיצופו עליו ויעלו למעלה. אפשר לשים פה את הצמחי מים אבל לא מחזיקים פה, בחורף מתים לנו, הייתי צריך להביא לי היום. בחורף הם מתים בקור פה, לא מחזיקים. עכשיו תראו, בתחנה הקודמת היינו אצל תלמיד של השנה, שפעם ראשונה מגדל ויש לו כוורת אחת. החבר'ה פה הם כבר ותיקים, אני לא זוכר איזה מחזור הייתם. אני הייתי מחזור השני. השני? כן. אוקיי, אז כבר לפחות 4 שנים, ואז הם כבר הגדילו, וכבר יש להם ניסיון, והם עושים ניסיונות משלהם. ותמיד שמחים ללמוד. וכן, ואנחנו שומרים על קשר. אז זהו. אז זה היה, השריפות האלה, זה כזה ריאלי. אתה יודע איך ריאלי. שלא נשרף לך, אתה תראה, יודע. זה יקרה פעם ב-30 שנה, או ב-50 שנה. כשזה יקרה, זה ישרוף לך את הכל. סקירה, מה זה ענת? עכשיו, היה ריאלי, הייתה לי תלמידה, יש לי אותה עדיין, בקדומים, ובאחד הסיורים ביקרנו אצלה, ומה שהיה אצלה זה גם כן היה מצב כזה על משטחי עץ, כוורות. התחלנו לעבור לבלוקים. אז אמרתי לה, זה סכנת נפש, זה כבר היה יבש, כי היה חיטה או דגניים שהשכיבו אותם. אז זה נורא נוח ללכת על זה כשזה שוכב. אמרתי, אם תהיה אש פה לא יישאר לכם כלום. תעבדו, כמה שזה קשה, כי העשב יבש, קשה לנקש, אז תעבדו ותנקו, והם ניקו טוב, ובביקור אחרי זה, היא כתבה לי פעם, עזריה, הצלת את הכוורות, וראינו איך מסביב הכל שחור, כל הסביבה נשרפה, ובדיוק את העיגול הזה איפה שהכוורות, האש לא תפסה כי הם ניקו היטב. נשקיע אותו. אז אני כל שנה מטפל נגד שריפות, אם זה ריסוסים, אם זה לגרף איפה שיש עצים, אז נושרים עלים. אז אני מגרף וצורף בצורה מבוקרת, בשביל לא לקחת סיכון. טוב, עכשיו בואו ניגש לדבורים. אז על הסביבה דיברנו, תראו, אין פה שפע של פריחה, אבל תדעו שגם כשאנחנו לא רואים את הפריחה, הדבורים רואות דברים שאנחנו לא רואים. הן יכולות גם להגיע למרחקים יותר גדולים, ויכול להיות שיש פה הגירה בתקופה הזאת. עכשיו נראה את הפעילות בכוורות. תראו, הכוורת הזאת לא, היא פעילה מאוד. לא, פעילה מאוד. תסתכל מאחורה, פעילה מאוד, יש לנו בעיה. לא, פעילה מאוד. אם יש לך כניסה, אני רואה שאתה התחלת לעבוד הרצפה נרכבת, אתם רואים? אבל הוא לא מחליט, והדבורים יכולות לצאת מאחורה. שזה הכיוון המועדף עליהם. אז הן יוצאות, אז לא כל כך יוצאות מקדימה, יוצאות מאחורה. נכון, אבל ראיתי פה, אחרי הגשם, אז הם בחרו דווקא, אז הם השתמשו בשתי הכניסות. אז כנראה היה להם עומס גדול, השתמשו בהכל. עכשיו, בעונה הזאת כבר אפשר לפתוח את הפתחים. אומנם פה הפעילות היא לא כזאת שמחייבת, אבל אפשר כבר לפתוח את הפתחים. אם דיברנו קודם על צמחים, אז יש לנו פה עוד מין של פלטן. אתם רואים את הפרחים הצהובים האלה? כן. כן. רציתי לשאול אותך עליהם, באמת יש המון כאלה. אני רוצה להתרשם, אז פה ראינו פעילות הכי טובה. יש פה
אחת מאוד יפה, אחרי זה בטוח תבדוק אותה. היא לא יפה, לא מטורפת, אבל גם מקורות הפריחה פה הם לא כאלה עשירים, כן, שתהיה פעילות חזקה כזאת. אבל זה יותר מתמשך. עכשיו אני, בשביל להתרשם מה מצב ההגירה, אפשר קצת לנסות להרים פה. יש פה דבש, אבל לא הרבה מאוד. טוב, השנה... אנחנו מומחים, בלי משקל. השנה יש... קבלת טוב. השנה היו מעט גשמים, ככה סיפרו לי בבקעה, והכל כבר יבש שם. פה עדיין, אתם רואים, זה מצב ביניים, אז זה מה שאמרתי, זה הגבול, המעבר בין האקלים הים תיכוני לאקלים המדבר שיש לנו בבקעה. אז זה נקרא אזור הערבתי, כן? שהוא באמצע, ואנחנו באמת רואים שעוד כבר יש התייבשות, אבל יש עדיין ירק. אז נפתח, נראה מה... כן, לפני שאתה פותח. אז הרי השנה, בגלל כן, תספרו שקראתי בעיון את ההוראות על הגל בפרט, אפשר לפתוח בינתיים. נשמע. ראיתי שלא מעלים מהקומה התחתונה לקומה השנייה. כן. אז לא העליתי. ואכן עם העלייה... דבש. לא, בכלל היה כתוב. בכלל לא התחלות שהיו. לא העליתי גם מילה. כן. אוקיי, אז איך תחדשי את החלות למטה? שאלה טובה, בשביל זה אני שואלת אותך עכשיו. כן. קודם כל זה מאוד עיכב את העלייה למעלה בכלל. ההתפתחות של הקומה השנייה זה מאוד עיכב, זה לא היה בקצב של שנה שעברה. נראה לי גם בגלל המזג אוויר וגם... למה הם אמרו לא לעשות את זה בגלל המגדל? כן. תראו, אני לימדתי אתכם. עד עכשיו העליתי זלד לקומה השנייה, והשנה לא עשיתי. למה אומרים את זה? אני לא כך מקבל את זה, אבל יש בזה היגיון. הם אומרים, איפה שהמקל של הגלביטרז, החלות סופגות את החומר הפעיל במידה הכי גדולה. כן? כי לשני הצדדים החומר מופלח. הם אומרים, את החלות האלה אולי לא כדאי לעלות למעלה, כי שם יאגר הדבש, ואולי מה שהדונג ספג יעבור לדבש. אז לכן אומרים, אל תעלו קומות מקומת הקן. אבל איך אני אחליף קומות בקומת הקן? ההזדמנות היחידה שלי זה לעלות חלות מקומת הקן, שאני שם רשת וכן, מארגן את החלות בתוך הכוורת. עכשיו, ההגבלה שאני מטיל זה לא לעלות חלות שיש בהן שאריות של דבש. כי הדבש הזה הוא גם יכול להיות תוצאה של האכלה של כניסת סוכר מהחורף, וגם, אני מדבר על דבש חתום, אתם יודעים, בפינות, הראיתי לכם את זה בהדגמות. בפינות של החלות יש דבש מהחורף, אז לא להעלות אותו למעלה, כי למעלה זה ילך לרדיעה. אז זה דבר אחד. חוץ מזה, הדבש הזה הוא יכול להיות לפעמים שחלק ממנו יש בו גבישים, והוא יגרום, כשנרדה, הגבישים האלה יגרמו להקרשה מוקדמת של כל המיכל. אז גם שאריות של סוכר, גם שאריות של חומרי הדברה, כן? וגם הקרשה מוקדמת, לא לעלות חלות עם דבש מעל הרשת. אבל חלות ישנות שאין בהן דבש, אני שמח לעלות מעל הרשת. ואז אני יכול אחרי הרדיעה להתיך אותם, להוציא אותם מהמחזור. אם הן ממש שחורות. אז יגידו לי, ומה עם מה שנספג, הגלביטרז, המטרז שנספג בחלות האלה? אז א', אין לי ברירה כמעט, אני מוכרח למחזר את החלות. אבל יש גם תיאוריה מאחורי זה. יש אדם בשם שלום שעסק בכימיה, והוא טוען, ואני מקבל את זה, שהחומרים, המטרז הוא נקלט בחומרים השומניים, שדונג זה אחד מהם. זה נכון גם למטרז'? ידעתי שזה נכון לצ'קמייט. לצ'קמייט. אבל בגלל זה אני שואלת על המטרז'. האמת, אני צריך לבדוק את זה. חומר, הדונג סופג חומרים
ואם הם ספוגים בתוך הדונג, החשש שהם יעברו לדבש הם קטנים יותר. אז אני בכל אופן לא מעלה חלות עם דבש, כי בטוח שבדבש הזה יש שאריות סוכר וחומרי הדברה, אבל חלות שאין בהן דבש, שיש בהן רק ולד או אבקת פרחים, אני כן מעלה. לא. הוא עושה נזק לבני אדם. כן, אז אם יש פה קינים, כדאי להדביר אותם, כי כשאת עובדת, אז זה יכול להיכנס לך לעיניים או מה. השנה הם איבדו שליטה פה. הם כבר יצאו, הם כבר בקרו, גם פה יש מאחורה. כן, את הטיפול, דרך אגב, הזכרתי קודם שהייתי אנטומולוג בחיל רפואה, אז זה היה אחד הנושאים גם שטיפלתי בהם. כי הצבא לפעמים נוח לו לאחסן בשעת חירום, להכניס אנשים לחורשות, במצב של הכנה או כוננות או אימונים, ואז הדבר הזה יכול לפגוע לחיילים, לגרום להם להתגרד, אז כדאי להדביר את הקינים הללו, אבל המועד ההדברה זה בינואר, כי בפברואר-מרץ הם כבר מפיצים את המחטים ועושים את הנזק. עכשיו לבוא ולטפל אין טעם. טוב, יש עשן. כן, אנחנו רוצים פה לעלות קומה שלישית. רגע, מה אתה אומר? חכה, המורה יגיד. אם צריך, נעשה. תביא עשן. אתה רוצה קודם לתת עשן או קודם להסתכל? תקף. שהעשן יהיה על ידי. כן. בואו מפה. תן קצת בפתח. עכשיו אנחנו נפתח פה. תראו, כל העשר מאוכלסות, אבל לא בצפיפות. לא צפוף, וגם אני לא רואה פה בנייה של דונלד. כשיש הגירה, אז רואים כבר מלמעלה את ההרחבה של החלות. ככה שפה לא חייבים לתת, לא צריך עוד לתת קומה שלישית. רשת כן. עכשיו... למה רשת כן לפני שלישית? ולד יפה מאוד, אתם רואים רצוף, החלה הזאת נראית לי קצת עקומה, כן, היא מאוד עקומה, המסגרת. צריך שאני מסתכל, זה וזה יהיו באותו הקו. אבל הוולד הוא מאוד יפה, אתם רואים יש מעט מאוד תאים ריקים. עזרי אומר שזה בגלל ניסויים בתוך המשפחה. טוב, זה בגלל שיש תאים הומוזיגוטיים. שיש גן מסוים, שיש גן של קביעת המין, ויש נגיד, לגן הזה יש 7 וריאציות, S1, S2, S3, S3. אם הרי הביצה היא מופרית, אז אם היא מקבלת S1 מצד האמא ו-S2 מצד האבא, אז הם לא הומוזיגוטיים, אין זהות. ואז מתפתחת פועלת. אם יהיה S1 ו-S1, אז יש בעצם רק סוג אחד של גן. ואז זה כאילו ביצה בלתי מופרית, יוצא זכר. אפילו שהביצה היא מופרית בתוך תא קטן, אבל יוצא זכר. איפה אתה רואה את התופעה הזאת? עכשיו, אני לא רואה פה. לפעמים אפשר לראות תאי זכרים בתוך תא של פועלת. אז עכשיו, לא כך רואים את זה. למה? כי הפועלות יודעות לזהות את אלה בשלב הזחל, והן זורקות אותם החוצה או מפסיקות להאכיל אותם, וזה נותן את החורים האלה. אז אם יש הרבה ניסויי, אם יש קרבה גנטית בין הזכר למכה, ככל שהקרבה היא יותר גדולה, יש יותר הסתברות ש-S1 יפגוש את S1, או S6 יפגוש את S6. אז... לא, זה מצב מצוין, תמיד, אחוז מסוים יש תמיד. לא, הם הקברנים היחידים, לכן זה אותו משפחה כולה. לא, אנחנו מביאים מלכות מבחוץ. יש גם דבורים פה בטבע. יש זכרים מבחוץ שהם גנים אחרים. אז החלה היא יפה, הנה אני רואה שפה יש צור צהוב כזה, אני אעביר לכם אותו. יש עוד אבקת פרחים באמצע. איפה אתה רואה אבקת פרחים? כל הצוף נשמע. כן.
מבלה. עכשיו נראה אם זה נוס... וואו, יש הגירה, אתם רואים? אז הצוף הזה שאני רואה פה, הוא טרי, והוא נאגר עכשיו. אתם רואים? יש הגירה יפה. הם יאספו מיד. אבל עדנים אנחנו. זה לא הולך לאיבוד. תראי איך הם מיד... אבל זה יפה שאת... אני אומרת, מה, עד שבישלתי, עד שהכנתי, יבוא מישהו ישפוך לי את הסיר, מה? כן, טוב, אנחנו רוצים ללמוד. אין רשת, אז גם? שאין מלכה. מה? אין רשת. לא הבנתי. אין רשת, אז אם אתה מניח בחוץ, נראה שאין מלכה. לא, זה לא טיפול. א', ניירתי אותה. וב', היא תישאר על ה... זה עשן? רגע, תן קצת עשן. אבל את העשן תיתן ככה שייכנס בפנים. אוקיי, או אם תבוא מהצד. זהו, מספיק. הן לא אוהבות, אבל... זהו, הנה לד יפה, גם. יש לנו פה תאי זכרים, כן? ופה יש לנו כבר דבש חתום. אני מניח שזה דבש חתום של השנה, שלא העלינו. אוקיי, עכשיו, איפה התיק שלי? לא, בארגז שלי, הארגז איפה? פה אתכם התחלתם יש משאבים? בתוכו קלקר עם פה ידית. התחלתם משאבים? אתה יכול להעביר אותו? זה לא בשביל הברוע, כן. נראה שאין להם ברוע פה. זה לא ילך למעלה. פיקו או... אתה בשביל לשבת או אתה רוצה בגלל... לא, אני צריך לראות מה זה. אני אשים פה בשביל לא להניח על הרצפה. כששמים ככה, צריך להתחיל מהצד הגבוה. עניין טכני. למה? כי עכשיו זה לא נופל, נכון? אם תשים פה... אתם רואים? אני לא רוצה לתת לי. אז אם אתם שמים ככה ומתפלים, למה אצל עזריה זה לא נופל ואצלי זה מתהפך? אז זה הסוד. אז הוא הלך להביא לי... פיזיקה, לא רק בוטניקה. להביא לי מזלג. כן, אנחנו בגידול דבורים עדיפה. במפגש... לא, הנה הוא יביא. במפגש סיום פעם, מניתי את כל התחומים שנגענו בהם כשלמדנו על דבורים. אז זה התחיל מפיזיקה וכימיה ומטאורולוגיה וגיאולוגיה ועוד הרבה מאוד מדעים. אתה גם בדיוק במסלול. תבוא לצד. אני בשביל להסתכל. הדבש החתום הזה, לא העליתם אותו? לא העלינו שום דבר. אז זה חתום חדש, טרי, יפה מאוד. אז הנה, יש כבר משקל. ועוד יש לנו עוד זמן בעתיד. מה זה למטה מתחת? זה תאי זכרים פה. תכף, אני רוצה לפתוח כמה תאי זכרים. הנה הוא מביא לי. תן עשן. עם הצוף, מה הם מאכילים את הזכלים בצוף? גם הזכלים וגם הבוגרים. הצוף זה המזון האנרגטי שלהם. עכשיו, עם המזלג, אני יכול לשלוף את הזכלים ולגלות אם יש ורוע. כן, אפשר לראות את זה. יש כמובן גם שיטות אחרות לבדיקת ורוע על ידי עישון. אתם טיפלתם, נכון? כן. לא צריך להיות לכם, אבל נוודא. אם יש ורוע, רואים אותה רצה. היא רצה, היא חומה כזאת. זה בולט יותר כשיש זכלים או גלמים לבנים. אחי אשים עשן. הנה פה. רוצה לחזק מהשן. לבדוק בזכרים, אמרנו שהברוע הולך לזכרים. נכון, הנה אני פותח, אלה תאי זכרים, אתה רואה? הגדולים האלה הם תאי זכרים ואותם אני פותח. פה אין. עכשיו, כשיש לי גולם, אז הגולם נשלף החוצה. כשיש לי זכלים, אז הם לא תמיד נשלפים החוצה, הם נקראים. אבל הנה, אנחנו רואים שאין פה אף ורוע.
הנה שתיים. רק רגע. בזחל הזה, באיזה זחל? שנייה. אז עזריה, מה אתה אומר? מתי להכניס את ההתחלות זכרים? תקף. רגע, הנקודה הזו? תן לו לצלם. זה שתי נקודות. הנה, הן רצות על פני... אתה רואה? כן. עכשיו זה פחות לבן, גם הזחל זה פחות לבן. לא, זה לא קשור. אתה רואה את העיגול החום? מה עושים בסיטואציה כזו עכשיו? כן, הן הולכות. מה? מה עושים אם יש כרגע ברוע? תקף. אחת אתה רואה ואחת הסתתרה מהצד השני. הנה, עכשיו אתה רואה את שתיהן ביחד. כן? שתיים היו באותו באותו אתר. עכשיו, זה... נכנסה האמא לפני שחותמים את התא, היא התחבאה בפנים, הדבורים חתמו את התא, היא יודעת מתי זה יום לפני שחותמים את התא. חתמו עליה, היא הטילה בפנים, וזה או שזה לשתי הבנות שלה או שזה היא ואחת הבנות. היא נשארה בפנים. היא נשארת בפנים עד שהדבורה לא מתה מזה. הן אומנם נוצצות מהזחל והגולם, אבל בסוף יוצאת דבורה בוגרת, וכשהיא יוצאת, הוורעות משתחררות יחד איתה. בואו נראה... מה? ומה הנזק שלה? תפתח. מה זה? לא, של הוורוד. הנזק שלה הוא גדול מאוד, והיא יכולה לגרום להתחסלות של כל הדבורים. זה לא רגע כתוב. איזה מה? אתה זר פה. לא, בינתיים מבסוט. לא, אוכל מהגוף של ה... כן? תסתכל, אתה כמו פיוטו של שלנו, אתה יודע. מה זה? מה זה? יש לו לבן על העיניים. כן. מה זה? רגע. עכשיו תראו, קורה בזכרים שיש מוטציה שכל העין לבנה. נתנאל, צילמת? ופה זה דווקא מקרה שאני לא מכיר, שרק חלק לבן וחלק לא. ומה זה כשהכל יש לך איזה קופצית לשמור את זה? אפשר להסתכל בהגדלה. אז זה בדרך כלל זאת, אתם אומרים חצי עין לבנה וחצי עין שחורה, מסביב שחורה. לא עוקץ, על הזכר אין עוקץ. תגיד לי, כשאתה זרקת שם את הוורוע הזה, אתה לא צריך להרוג את זה? אני בכוונה התרחקתי, לא תצליח לחזור לפה. אם יש אחת, זה אומר שאנחנו כבר יש עוד. מה עושים? עכשיו תראו, בשלב הזה יש שתי אפשרויות, או לרדות את הדבש שיש ולתת טיפול כימי, או לחכות עד שתיגמר ההגירה ואז לרדות ולתת אז טיפול כימי. עכשיו, אם אנחנו נחכה עד אז, אנחנו לוקחים סיכון שאולי הכוורת, הם יתרבו מאוד והכוורת כבר יהיה לה קשה להתאושש. אבל מצד שני, אנחנו לא חבל להפסיד את הדבש. אז אני במקרה הזה, תראו, לא כדאי להסתמך על תא אחד, כן? אבל צריך לפתוח עוד כאלה, או לעשות בדיקה עם עישון. אתם יודעים מה זה עישון? עם המטרז, סרט נייר שספוג המטרז, ומדליקים אותו, משאירים אותו בפנים, הוא מעלה עשן, שמים למטה משטח לבן. אני במפגש של המזיקים ומחלות דיברתי על זה. ואז תוך שעה רואים מה נופל. מהעשן הוורעות נפלות. כשאתה מוציא את המשטח הוא מרוח קצת בשמן שהם ידפקו על זה, וכשאתה מוציא אתה יכול לספור ולראות כמה יש. אם נפלו 30 אתה עוד יכול למשוך עם זה. אם נפלו כמה 500 אתה כבר לוקח סיכון. אם יש 1,000 אל תשחק יותר, תתן מיד הדברה כי הכוונת כבר... מה אם נשים רשת במקום תחתית? נוהגים לעשות את זה היום, זה באופנה, בתור אחד ממרכיבי
בהדברה ביולוגית, כן, בלי חומרים. גם שעווית זכרים. אז יש אפשרות לשים רשת, אני לא יודע כמה זה אפקטיבי. שמים ברצפה שהיא חתוכה ויש רשת. אז העברות שנופלות, נגיד פה, אם היא נופלת על הרצפה, אז מהדבורה היא מטפסת ועולה על דבורה אחרת. אבל אם יש רשת והיא תיפול על העצב, אולי היא לא תוכל לחזור ולעלות. אז אנחנו בצורה כזאת כאילו מצמצמים את המספר העברות. אבל יש שיטה... אם שמנו עכשיו המטרז, מה קורה עם הדבש? עם העישון? אז זה לא טוב, אסור לנו אסור לנו. אסור. עכשיו, אז לכן השיטה הזאת, אני אוהב אותה, זה גם יותר פשוט, לא צריך הכנות, אני רק בא עם הדבר הזה ופותח סכרים. אז עכשיו, זה לא מדגם מספיק, אבל הנה, במדגם הקטן הזה, ראיתי תא אחד נגוע, אז סימן שיש ורוע, לא צריך להיכנס לפניקה. לפי דעתי, אפשר להמשיך, לחכות פה שהגירה תמשיך. יש עוד שיטה לגלות ורוע, וזה לעבור ולהסתכל מקרוב על הדבורים, ואפשר לראות ורוע יושבת על הדבורים הבוגרות. אם יש הרבה, אז רואים יושבת לה על הגב או על הבטן. ולדבורים אין אפשרות להילחם עם זה? לא, קשה מאוד, ולמה? כי הוורוע היא מותאמת, היא חיה רק בתוך דבורי דבש, ויש לה מבנה של צלחת, אם אתם זוכרים תמונות שהראיתי, וצלחת כזאת שטוחה, והיא נצמדת לדבורה עם הרגליים, הצלחת מכסה את כל הגוף שלה, כולל הרגליים. קשה מאוד, ויש לה זיפים כאלה בקצה הצלחת. אז היא נצמדת לשערות של הדבורה, וקשה להם לעקור אותה ולזרוק אותה. דיברו על זה בעבר, שהיא עצמה לא יכולה, אבל שתבוא אחרת והם יוציאו אחת לשנייה. קוראים לזה גרומינג. אז זה לא כל כך אפקטיבי. עכשיו, מה הם יכולים לעשות בזמן ההגירה? אל תקבלי את זה קשה, כן? זה שמצאתי תא אחד נגוע. לא, אני מחפשת לראות אם פה זה חלת זכרים. כן, הנה פה יש חלת זכרים. עכשיו, מה אפשר לעשות בתקופת ההגירה, שאנחנו לא רוצים להשתמש בחומרים כימיים? אפשר לשים תלה, הם כבר מיישמים את זה, אני בדקתי את זה. את הרעיון הזה העלו באירופה כבר לפני 20-30 שנה, אבל לא התעסקנו עם זה, זה לא היה מעשי. לפני כמה שנים אני החלטתי שכדאי לבדוק את זה, והמלצתי, והנה הם כבר מיישמים את זה. הם שמים חלה, אבל... בכוונה שמנו אותה בקצה, כי עוד לא רצינו שהם ישקיעו, אבל עכשיו אנחנו... אז עכשיו תכניסי באמצע. בדיוק. חלה שכולה תאי זכרים, אתם רואים? אתם מבחינים? זה איך הם קיבלו את זה? הם שמו שעבית של תאי זכרים. וגם שמו חלה בלי כלום, וזה גם חלה בלי כלום אפשר. חלה גם בלי כלום. עכשיו, המלכה... תראו אחד. מלא בצוף. יש הגירה פנטסטית, אני לא להאמין. ואתה שופך להם את כל הסוג שהם מכינים. טוב, הם ירכזו את זה. זה פנטסטי. לא יהיה לכלום לכיבוש. מי שאין לו מסווה יכול לטעום את הצוף. תוריד את המסווה. לפחות שמישהו ייהנה מהמרק. זה פנטסטי. ההגירה, לפי הפעילות לא... ולפי היובש, לא העליתי לדעתי שיש הגירה כזאת. זריה, ראית, אצלי אני באזור בין הדרים וזה, והכל יבש. אז הנה, זה מה שאמרתי קודם, שלפעמים הדבורה מוצאת דברים שאנחנו לא רואים. הצוף הזה הגיע מאיפשהו. אז עכשיו, החלה הזאת, הם שמו אותה בקצה, אז הדבורה לא הטילה, המלכה לא הטילה בה. עכשיו תשימו אותה באמצע. המלכה... למטה. רגע, אבל תסביר את הרציונל, אנשים פה שואלים מה הרעיון. הנה, אני מדבר. אז נשים אותה במרכז למטה. שהמלכה קודם כל תלך תטיל פה. היא תטיל פה, הכל תאי זכרים. נכון, בגלל שהם תאי זכרים, היא תטיל ביצים בלתי מופרות. הכל יהיה זכרים. אז הוורוע מעדיפה זכרים, אז לא, אני לא רוצה להגיד כל, אבל רוב או חלק גדול מהוורוע יבוא לפה. עכשיו הם ירשמו את התאריך של היום, ויבואו בעוד 24 ימים, הביצת הזכרים הראשונה
תצא החוצה, הגולם יצא החוצה. אז הם יכולים לעשות את זה אחרי 24 יום, אפשר לעשות גם אחרי 28 יום, כי המלכה לא ביום הראשון כבר מטילה. כן, אבל אנחנו לא לוקחים סיכונים בזה, כי מספיק שאני מפספסת, אז יוצא לי פול ורוע. אז תבואי אחרי 24 יום, ואת מוציאה את החלה הזאת, עוד היא רובה או כולה תהיה מוצלת תאי זכרים, אבל אף אחד עוד לא הספיק לצאת החוצה. זאת אומרת, כל האימהות הזכרים שנכנסו, כלואות בפנים, הצאצאים שלהם בפנים, ואז כשאתה מוציא את החלה הזאת ומשמיד אותה, אתה בעצם ניקסת את רוב הוורוע, אני לא אומר כל, רוב הוורוע מתוך הכוורת. ואז, ואיך אתה משמיד? עכשיו, איך אני משמיד? אני יכול לשים את זה במתיך שמש ולהרוס את הכל. אני יכול לשים את זה בפריזר, תלוי על כמה מדובר. אם יש לך 2-3 חלות, אז אתה יכול לשים בפריזר בבית. אבל אם יש לך 15 חלות, אז או שאתה תהיה, או שזה יהיה בפריזר. אבל במתיך אנחנו עושים את השעביות. אנחנו צריכים את החלות. אנחנו לא עושים במתיך כי צריכים את החלות. אוקיי, אז השיטה העדיפה היא באמת לשים בפריזר, ולמחרת להוציא, כל הדבורים וכל הוורוע מתה. ואז אתה יכול, לא רק שאתה משתמש בחלה לשנה נגלה הבאה, אלא שאתה יכול להחזיר את זה לכוורת, הם ינקו את זה ויאכלו את החלבונים מאלה שעדיין לא מבוגרים מדי. אלה שבשלב זחל, הם יחזרו את החלבון. רגע, אז אתה לא בא עם המסרק והורס את הכל? אנחנו באים מסרק. מקפיא אותם... אני מכניס את זה להקפאה. ואז... אחרי זה במסרק, אחרי זה. לא, ומחזיר להם. הם מרגישות שהזחל מת, והן פותחות והן מנקות. אנחנו פוצעים להם. אם אתה אמרת פותח, לנו לפצוע כדי לעזור להם. לעזור להם, אפשר, בהחלט. זה לא שלבים במסרק. אז הנה אנחנו כבר היום למדנו משהו. אוי ואבוי אם לא הייתם לומדים משהו. נסעתם עד לפה בלי ללמוד? שיחות קומה ריקה טוב, לא יהיה? תנו עשן. יש לך קומה ריקה, מצ'וקמקת מה שנקרא? אין לכם. טוב, יהיו, עם הזמן יהיו. לא, אנחנו רואים שהם יהיו, אל תזרקו. תשים את זה על משהו אחר? תן עשן, תן. אתם מרים את זה ככה, את כולה? עכשיו, קודם פתחתי והוצאתי בשביל לבדוק. עכשיו, אני ככה, תראו, אני רוצה לפנות פה מקום בשביל... עוד לא הייתה פה רשת. רשת אין פה, נכון? עכשיו, איפה הרשת? אז תנו לי, שיהיה לי מוכן. לפני שאני שם את הרשת, אני תמיד נוהג לבדוק אם היא לא פגומה. כי אם יש פגם קטן, אחר כך כל העבודה שלי היא לחינם. אוקיי, בסדר. עכשיו אני רוצה לפנות מקום בשביל להכניס את החלה של הזכרים. כן, במרכז, תן השם. אנחנו לא מעלים בכלל. צריכים להחליט עכשיו מה אנחנו עושים. אתה צריך להחליט. אני אצטרך לעלות צריך בלד, לעלות, כי אם רוצים לשים זכרים במטה. כי אני צריך לפנות חלה. לפחות אחד. אז אולי לא מהאמצע, כי באמצע ממש המקל ישב. המקל ישב, בסדר. עכשיו הנה, פה יש לי הרבה זכרים. לא, זאת חלה שאפשר לעלות. כי המקל ישב אפשר לשים. אתה יושב את הגזעניות? כאילו, ככל שהמדגם יהיה יותר גדול, אז המסקנה שלי תהיה יותר ברורה. בינתיים ראינו רק תא אחד. למעלה, שאין לו מטופל. מהתא האחד הזה יש לנו פוטנציאל להתרבות, אבל עד שהם בערך, הריבוי הוא בערך 1-4 או 1-3. למטה זה מטופל, יש סיכוי שלא תמצא למטה כלום. מה? למטה זה מטופל הרי, למה זה מטופל? כי הם שמו מקלות. למעלה. אבל החומר של המקלות מגיע לכל מקום. המקלות הן לאו דווקא למטה, הן למעלה. כן. הנה, אני לא רואה שזה חוזר, אז יכול להיות שזה מקרה נדיר, ועד שהם יתרבו יעברו עוד חודשיים, ואז אתם תורידו את הדבש ותיתנו את הטיפול. בהנחה שהאוכלוסייה של הוורוע לא תסכן את הכוורת. דרך אגב, יש בעיה קשה גם אחרי שמדבירים את הוורוע. יש תופעה של
פוסט ורוע, שכל מיני וירוסים שהוורוע הדביקה, אז הכוורת קשה לה להתאושש, לא בגלל, אחרי שהדברתם את הוורוע, בגלל וירוסים שהדבקו. הנה, אני חושב שזה מקרה לא נפוץ ואין לכם מה לדאוג כל כך. דרך אגב, כשאתם תוציאו את החלה הזאת ותבדקו, אז תהיה לכם אינדיקציה מצוינת למידת הנגיעות. גם אם הנגיעות היא קטנה, אז אתם אומרים אין לי בעיה בכלל. ואם הנגיעות היא גדולה, אז כבר הדברתם חלק גדול. אז בשני המקרים הטיפול הזה יכול לעזור. למרות שלפי איך שזה נראה, זה לא כזה שווה את העבודה. מה? אנחנו רוצים לשים רשת אנימה, ואחרי זה להוריד, ועוד הפעם. כן, אבל אז... מה הכוורת הולכת? אני ראיתי שכשלא עושים שום דבר, אני בשנה הראשונה אמרתי, אני אורגנית, אני לא עושה שום דבר, והם היו נראות יפה, והרסתי ככה. טוב, עכשיו תראו, החלה הזאת, כי לא טיפה. יש לה הרבה אבקת פרחים, ויש לה פה טיפה חתום. תעשו לי כברות, כשהכוורת אז חלשה. אם אני אמצא חלה יותר טובה להרים, אז אני ארים חלה אחרת. מה זה יותר טובה? מה התחלה שם? מבחינה זאת שאין בה דבש ואין בה הרבה אבקת פרחים. למטה יש הכל, איפה המלכה? לא. וגם אני מעוניין לקחת אני מעוניין להעלות את החלות הישנות. מה אתה לא לוקח מהצד אלא מהאמצע? כי אני אסביר לך. הנה, אני אקח את זאת. אין בה דבש חתום בכלל, נכון? ויש פה הרבה ולד, שבשביל לגדל את הוולד הם יצרכו את האבקה, אז אני יכול להעלות אותה למעלה. והיא עקומה קצת, כשאתם עושים מסגרות בחורף, אתם לא שמים לב? קצת ליישר ככה. לא, זה חשוב, כי אם היא עקומה, אז בצד אחד זה נדבק, בצד שני זה... השנה לא עשינו הרבה, זה כמו שאנחנו בסדר. זה שמה. אז רגע, מה אמרנו? את זאתי אנחנו נעלה. וזאתי הצחרים. עכשיו, גם אם מישהו עושה, אז כדאי לכם לכתוב למעלה. חשוב מאוד לכתוב למעלה, בשביל שתדעו אחר כך למצוא אותה בקלות. אז... כתוב ספרים. כן, הם כתבו. אם לא, אז הייתי מבקש, יש לי... בערכת העבודה שלי יש גם את הגיל שאני רושם. זה לא זאת שרצית לעלות. לא, זאתי רצית לעלות. זאתי רציתי לעלות. בסדר, אז זאתי אני מחזיר, כן? איך אתה רואה שהמלכה לא... אני עוד לא ראיתי שום דבר. עכשיו, אני לא יודע איפה המלכה. המלכה יכולה להיות פה, יכולה להיות פה. פה היא לא צריכה להיות כי ניירתי. אבל עכשיו... תתן לשם סביב, ככה סביב, כן, תעבור סביב, אוקיי, הנה, אתם רואים עכשיו כמעט ואני לא מועד דברים. כך, תחליק את זה. אוקיי, עכשיו, יש לך עוד קומה ריקה פה? אז תן לי. כי פה... איפה דבורי? כן. כן, אשכח את זה בשטח. תן לי. אם יש קורי עכביש, אז כדאי לעזור לדבורים, כי קשה להם קצת להתמודד. קורי עכביש. זהו, החומה יושבת טוב, אוקיי? עכשיו אני שם את הוולד קרוב לקן, ולמעלה את החלוץ בלי הוולד. עכשיו, ליתר ביטחון, אני אנער את כל הדבורים, שאם המלכה נמצאת פה, את הוולד אני אשים במרכז. אם המלכה נמצאת פה, אז שהיא תיפול למטה ותיכנס לכניסה, ואז אני בטוח שהיא תהיה מתחת לרשת. אוקיי? למה יש לי פה חלה עם דבש? לא, זה מלמעלה. זה מלמעלה, זה הדבש החדש. בסדר? הכל מלמעלה. כן.
עכשיו, כשאני מנער זקוף, הדבש לא נשפך. לפעמים קצת מתפקד, אבל הדבש נוזל כשבשכיבה, מנערים בשכיבה. תראו איזה חלה יפה, חדשה, לבנה, אבל החלות כאלה אני תמיד שואף להכניס לקן לקראת לשנה הבאה. אבל זה גם אפשר לעשות, אני יכולה להוציא אחרי הרבייה ולהפוך את זה, להפוך אותם. את החלות שלמעלה, לשים למטה. ומה יהיה עם אלה שלמטה? לשים אותם למעלה, אבל... ועד שזה יתנקה מעל הרשת, ואז להוציא. כן, אבל השאלה... ואז להוציא להתכה. טוב. הנה, חלות יפות. אלה אמורות לרדת למטה. הנה, זאת הנקבה, לא? זאת המלכן. לא, זה זכר. צריכה הרבה בטח. אבל אפשר לראות אותה. אתם רואים שאני עושה ככה. אם מצאת אותה, טיפה. אז זהו, הולכים הביתה, אפשר לעשות. אם מצאת אותה, אתה כבר לא צריך להתעסק עם זה. הנה, פה אם אני עושה ככה, אני לא רוצה לגרום לך כאב לב, אני עושה כל הבישולים. אם מצאת את המלכה, אתה יכול לסיים את הסיפור הזה? כאילו, אתה לא צריך... אני יכול לא לנער. כן. האמת שאני מתוך הרגל ממשיך לנער עד הסוף. אבל עכשיו יש, תראו, זה עניין של, יש שיטות. יש בן אדם שיגיד לכם, אני פעם בחיים לא אנער המלכה מחוץ לכוורת. אולי יקרה לה משהו, אולי תלך לאיבוד. אז מה, לך תחפש עכשיו בכוורת כזאת את המלכה. אתה צריך לעבור חלה, האוכלוסייה היא גדולה וצפופה, וזה בעייתי. אני מעדיף לעבוד בשיטת הניהול. אריה, לשים עכשיו קמה שלישית? אני חושב שכן, לפי... זאת אומרת, המזג אוויר הולך להיות מאוד חם. דווקא בימים חמים הם מוגרות יותר. כדאי. אני חושב שכן. לא, גם... עכשיו תראי, פה את רואה החוץ בולט קצת, אז אני לוחץ מלמטה, וחוץ אתה לא צריך לתת לערכת החלל. למה אתה שם את המקלות? בתקווה הם יעלו, הם לא עולות בלי זה. ולא יעשו פה מה? את העסקה. צעירות לא יכולות... הם לא עולות בלי זה, נכון? אז המקלות תסביר. זה עוזר להם לעלות. שאלה יש כנפיים, מה? כי אני אגיד לך למה יש כנפיים. אני מנער פה המון דבורים מתוך הכוורת שאף פעם לא היו בחוץ. הם דבורים צעירות שאף פעם לא היו, הן לא יודעות מה זה אור היום בכלל, והן גם לא יודעות לעוף. הן גם לא יודעות איפה הכניסה. הנה המלכה. מה היא נמצא? לא. הנה, אתה מעליה. מעליה. לא. קורה שאני מדגים תלמידים שבאו לעבוד איתי בעבודה הזאת, שאני עושה 20 כוורות, אז יוצא אחת שרואים את המלכה. רגע, אבל על מה דיברנו? למה המקלות? אז הדבורים לא יודעות למצוא את הפתח של הכוורת, ופה יש להם כזו מרפסת גדולה, אבל אצלי שהמרפסת היא צרה והן נופלות למטה, קשה להם לחזור. ואז אני שם להם מקל, וכששמים את המקל, אבל פה זה לא טוב. כששמים את המקל, אז אלה שפה לא יודעות לאן להגיע, הן לא יודעות לקפוץ, אלה פה מפרישות ריח שמושך אותם. זה דוגמה מאלפת של תקשורת כימית. ואז, הנה, אתם רואים שהן כבר מתחילות לטפס על המקל? למה הן מטפסות על המקל? הן לא יודעות אם הכוורת היא פה או פה. אבל הריח שאלה מפרישות ריח ומושכות את אלה, אלה מפרישות ריח ומושכות את אלה, ושימו לב שכולם פונות לאותו הכיוון. בשלב הזה המלכה יכולה עדיין לעוף? היא יכולה, היא בדרך כלל לא תעוף. לא, לעוף כאילו, נגיד פה על הרצפה, היא מסוגלת לעוף או שרק... היא לא תעוף, היא תשחל עם כולם. כנפיים שלה כאילו... היא תשחל עם כולם, לכן חשוב לא לדרוך פה, שלא לנעוך אותה בטעות. אז אני עשיתי את זה בשעות לקראת 5-6, הייתי בלחץ. לא טוב, אתה צריך לעבוד בשעות כאלה. שחם ושמש ואין רוח. הם פשוט הרגו אותי, הדבורים, עקצו אותי איזה 40 עקיצות. בטח, לא עובדים בשעות כאלה.
בשעות הערב. אתה מפריע להם לישון. רצוי גם ביום. וואי, אתה לא יודע מה מה, אתה עובד בלי ציוד? עם הציוד הם הרגו. עם הציוד הם יקצו אותך. לא פוליטי. למה? זה 40 כל הרגע שלי עכשיו. הייתי נכנס עם נעליים ביום יפה, לא, אבל למה באחרי צהריים הם מוקצות? כי בשעות, גם כשקר, אם תפתח ביום קר, הם גם כן עוקצות. זה מפריע להם. הם לא... טוב. תראו, ההתלבטות אם להוסיף עכשיו קומה. יש לי פה חלה ריקה לגמרי, אז יש להם מקום לעזור, יש לנו פה 3. מה הייתי אם נוסיף קומה? אתה אוהב על 10? לא, אפשר 9. לא, יש שם בשלישית, אפשר לא? 9? אני 9 נוהג על 9. בשנייה ובשלישית. אני נוהג על 9. אז כדי היא שיהיו... קובעת. אז חשוב להקפיד, אמרתי את זה כבר היום, שהמרווח יהיה אחיד. כי אם המרווח יהיה גדול מדי, אז יבנו לכם חלה בנייה פראית באמצע. או שיבנו חלות ככה, במצב, שבשני המקרים זה לא טוב. עזריה? להם יש מה להפסיד כי יש להם ולד. אני שראינו שכל הוולד יצא, מה אכפת לי לשים קומה שלישית? אז מה? מה יש? המצב שלי למעלה... מה הם מפסידים? הם לא מפסידים. ההפך, נשים שלישית. מה יש לי להפסיד? כן, למה לא באמת? השיקול שלי לשים שלישית. יכול להיות שהמלכה פה, נכון? שים אותה, אני שים אותה. מעיף מבט, מנהל, ליתר ביטחון, לא, להם יש להם... רשת שמנו. עכשיו השאלה אם אתה רוצה לשים קומה שלישית או לא. אני חושבת אומר שכן, שכן, בגלל אין לי בעיה. שחם. תשים, תראה, יש להם עוד הרבה מקום פה, כן, אבל זה יפריע? אבל תשים יגרום שלא... להם להיות עצלניות? לא. לא יגרום להם להיות תביא את החלום. עצלניות, שזה אז קודם לא צריך, כל... יש לנו קומה מוכנה. לא, אבל את זאתי אני רוצה להחזיר להם. תראו, גם כשיש שטח גדול להגירה, למה הם פה מילאו את הצוף בצורה מפוזרת? למה לא מילאו את הכל בפינה ולחתום? למה הם לא במקום? בעצם הצוף זה הדבש בעצם. הצוף זה מה שיהפוך לדבש אחרי שהם ינטפו את עודף המים. אוקיי? זהו, הידיים שלי בשמש. אני רק כפות שנייה. כן. הנה, הוא מבין. לא נעקצת? טוב, יהיה, לא חשוב, מה שלא יהיה. כל הסיפור פה לא נעקצת עדיין? לא. תגידי, אתה לא נעקץ או שאתה לא מרגיש? לא נעקצתי, לא שאף פעם לא נעקצתי. לא עכשיו, אבל היום הוא לא. נעקץ מהשמש, לא לא מהזה. נעקצתי. אתה לא מרגיש את זה כבר. לא נעקצתי. אני מרגיש מה אני. שאני חוטף... אבל תראה איזה עדין. טוב, עכשיו, דרך אגב, כשאני רוצה לקחת חלה, ואני לא יודע אם יושבת פה דבורה, אם אני אשים עליה אצבע, תעקוץ אותי. אז לפני שאני תופס, בלי לחשוב, אני עושה מין תנועה כזאת, שאם ישנה, שהיא תזוז. כן? וכשאני תופס, אני תמיד קצת עושה תנועה. מגרף את הדבורים. אבל זה לא מבטיח שאף פעם אני לא אקבל עקיצות. יש, מישהו יסתכל, יש פה כמה נקודות חומות, שזה תוצאה של עקיצות. אבל... 40 שנה במקצוע. טוב. אתה לומד דבר. לא, הם למדו. הם לא למדו. לא רוצה להתעסק אני איתו. שם את האצבע, אני לא רוצה להתעסק איתו. מה, עם כל מה שהוא דוקר אותם. עכשיו, גם כשאני תופס, אני תופס ככה, אתה רואה, ואני לא שם את האצבעות. בעיית הברוע לא צריכה להדאיג אתכם פה, כי גם שמנו את החלת זכרים. קומה שלישית לא כדאי. וגם לא נראה לי שיש הרבה מאוד, כן, מצאנו אחד בלבד. אחרי שאתם תוציאו את הקומת זכרים, אז אתם תוכלו לדעת בביטחון מה מידת הנגיעות. ובכל מקרה זה לא רק לאינדיקציה, זה גם טיפול. וזה ללא שום חומרים כימיים, אין לזה שום השפעה על הדבש שעכשיו נאגר. 3, עוד 2. כדאי בקומה הזאת שהביאו לא, לא הייתי נותן, כי אני לא רואה שהן בונות. הן עסוקות בהגירה, אבל לא בונות.
זה מעניין שהן לא בונות, כי כשיש הגירה טובה אז יש גם בנייה. היה שם עכשיו, לא ראית, שם שתי איך אתה יכול לדעת אם בונות או לא? שהכללות אני רואה מבחינת מלמעלה אני רואה שבצדדים יש לבן, כי הן מגדילות את התאים בדונג לבן. אז אתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה את הלבן. אז זה שהבאנו בעצם עכשיו התחלות מכוורת שנייה, יחד עם לא מהכוורת, זה א', לא הבאנו עם דבורים. לא היו דבורים בהכנות האלה. זהו. טוב, זה יפה מאוד. הגירה פה הייתה הפתעה. זה מאכילה, לא? הזאת היא המאכילה. עכשיו תראו, אני נותן לה ניעור, שם המלכה פה. כן? שאני לא אכניס את המלכה מעל הרשת, ואז כל העבודה שלי, קלקלתי את כל העבודה. עכשיו, היות בהם על 3 קומות, אפילו שעוד לא כל כך צריכות את זה, אז זה טוב בשביל למנוע התנחלות, שלא יבוא להם על הראש. ודבר שהתחלתי קודם להגיד, למה הן מפזרות את הצוף על המון תאים? שתהיה שכבה דקה של צוף, זה שיהיה התנדפות. לנדף את המים. כן? אם הם ימלאו את תא לכל עומקו בצוף, אז המים מבפנים לא יתנדפו. הן עושות שכבה דקה על הרבה תאים, והן מנטפות את המים, הן יוצרות זרימת אוויר מבפנים החוצה. יוצא אוויר חם ולח, נכנס אוויר יבש, עובר על פני התאים האלה ומוציא את המים. וככה עד מחר בבוקר, אם מחר בבוקר תבוא מוקדם, תנער את החלות, לא יטפטף, כי זה כבר נהיה סמיך. אם תחכה עד שעה 12, כמו עכשיו, אז הצוף שנאסף מהבוקר הוא עדיין דליל, הוא יטפטף. איפה הגג? רגע, קודם אתה לא רוצה לנהל את... אני אנער בחוץ, או שאני אשאיר שהם ילכו. איפה הגג? טוב, אם אתה לא זקוק כרגע לקומה, תן להם לרדת לבד. אבל אתה יכול לנער, אתה יכול גם לשים אותה, שהיא תהיה צמודה, ואז הם יעברו באופן טבעי. אני ממליץ לכתוב פה את התאריך של היום, זה 1 לאפריל היום. אז אחר כך תחשבו שזה בדיחה. לא. תכתבו פה 1 לרביעי, כדי שתדעו מתי כל הוולד הגיע מעל הרשת. ואז... אוקיי. מה אתה אומר?